יש פה מקרה חריג מאוד פה במיתר, שהאבא של המשפחה זב, ברך את הבית, לא מעניין אותו, לא הילדים, לא האישה, שום דבר לא. והוא לא משלם של דבר אפילו, הוא לא מתעניין. ועכשיו הילדים גדלו בלי אבא. אבל עכשיו, ברוך השם, הבן הגדול, מתארס, וכמובן, ונצטרף לחיי היום יום, אז הנישואים, חתונה, עולה בכסף, יש כמה סגנים חשובים, אבל חסר הרבה כסף, חסר הרבה הרבה כסף. מי שיתרום ודאי סכום גדול, יהיה לו חלק גדול, אף יועץ סמלי שבורם, אם הקימה לבנה, הבן כמו יתום, אפילו יותר מיתום, בכל מי שיתרום סגנים, יתברך מן השמיים, בכל טוב של הנחת מהילדים, ונעשה ברמה.